הוא הוציא למעלה מ10 אלבומים. נחשב לאחד האומנים הייחודיים והמשפיעים ביותר בארץ, וכמי שסלל ופרץ דרך חדשה בעולם המוסיקה הישראלית. אלבום האולפן האחרון שהוציא, הוביל ויצר את הז'אנר החדש של פיוטים עכשוויים. ועכשיו הוא מגיע לאולפני הידברות, לרעיון מיוחד ולביצועים מיוחדים ללהיטיו הגדולים, כפי שלא תוכלו לראות בשום מקום אחר. ניר קפטן מארח את מאיר בנאי, אומן באמונה, חמישי ב-11.